ערב טוב, אני נועה ואתם איתי כאן במשחק הראשון של היורוקאפ. מכבי תל אביב מארחת את לובליאנה במגרש שלנו. אז בואו נראה כמה אתם יודעים על מפעל היורוקאפ וכמה אתם יודעים על היריבה שלנו. מי זכתה בגביע היורוקאפ בעונה שעברה? יש לכם אופציות. א', ולנסיה, ב', גרן קנריה, ג', סנט פטרסבורג או ד', חימקי, מוסקבה. חימקי, מוסקבה. כל הכבוד, תשובה נכונה. לובליאנה היא עיר הבירה של... לובליאנה היא עיר הבירה של סלובקיה, סלובקיה, לא? סלובניה, סלובניה, סלובניה. כל הכבוד. מי משחקני מכבי בעבר בעל אזרחות סלובן? אריאל מקדונלד. יש לנו פה עסק עם מקצוען. שחקן ישראלי ששיחק בעבר במדי לובליאנה? ישראלי? יש אופציות? כן. אני מחכה לראות אם אתה יודע לפני האופציות. טל וורשטיין, יותם אלפרין, גיא פניני או ליאור ליובי? יותם אלפרין. כל הכבוד. ראשון לקלוע שלושה במשחק. לנסברג. דווין סמית. סילבן לנסברג. היום דווקא פרמר, הגיע הזמן. הגיע הזמן. באמת שהגיע הזמן. רוצ'סטי. אני גם חושב ככה. רוצ'סטי, 3 נקודות. בשנת 2007 השיג ניקולה וויצ'יץ' הישג נדיר, טריפל דאבל. היריבה הייתה לובליאנה. כמה נקודות הוא קלע במשחק? אני זוכר מה אכלתי אתמול, רגע. 29. 27. יפה! באיזה שלב נפגשו הקבוצות במסגרת הליגה האדריאטית? בגמר, בחצי גמר, ברבע גמר או בעונה סדירה? בחצי גמר, אני חושב. תשובה נכונה. מי יהיה ה-MVP של המשחק? רוצ'סטי. סמית. דווין סמית. לנסברג. דווין סמית. לנסברג. לנסברג. דווין סמית. דווין סמית. MVP of tonight's game, דווין סמית. מי נבחר למצטיין גמר היורוקאפ בעונה שעברה? היורוקאפ? שחקן רוצ'סטי, לא רוצ'סטי. לא, שנייה, רגע. טריס רייס. נו, טריס רייס. כל הכבוד. מה תהיה התוצאה הסופית? תוצאה, את רוצה. 89-80. 92-80 למכבי. 89-70. 94-80, משהו כזה. אתה 85 למכבי, 70 ומשהו להם. סיום המשחק, גבירותיי ורבותיי, מכבי פוקס תל אביב מנצחת את אוניון אולימפיה לובליאנה. 82-73. עכשיו אני רוצה שתשאירו לי את השיר של מכבי שאתם חייבים. מכבי זה אצלי בלב. רק אותך אני אוהב. מכבי עולה. אני לא יודע לך זה נשיר. אז מה המשפט ש... אנחנו לא בקצב, בוא נהיה בקצב. מה אנחנו לעתי, לכל משחק הגעתי. עכשיו כולם צהוב עולה. צהוב עולה זה מכבי. אנחנו נצטט לך משפט, אם אתה לא חלק מזה אתה לעולם לא תבין. כל העולם כולו מכבי תל אביב. מסך הברזל נשבר ונפל, אני מכבי, מי אתם בכלל? מכבי.